Chip, c'est mec ça. Ah, voyot, tu dis. Allez, voilà. Allez. Mas é preciso simular não, IP vai smoke. Mas vou fechar ele mais IP. Olha lá, tem uma cara. Chacareja tá light tank. Uber outra, me rota. בואי נלך על הזה, המדבר. מתי עושה זה, אני? מה, דפוק דחפת אותי. וואי. זה אנמי. יאללה, תעבור. לא אף פעם. עוד שנייה רגע. פשוט עברת אותה, לא יכול. יאללה, סע. שאני אהיה כאילו בקו ישר? אה, זה תאר, איפה? שלנו, כן. בסיס! זה הקו ההגנה שלנו. כן. טוב, בוא נהיה מפוזרים, כי אם לא אז זמברו אותנו במורטר אחד. הרחתי אחד. מה זה שם, הטנק? איפה? וואי, כמה אינפנטרי? איזה פעם המטוס שהתרסק? איפה? הנה, ראיתי, וואי, ירום אליי. וואו, מי שם למעלה אנטי טנק נראה לי, לא יודע מה זה. סחורה. וואו, סחורה. סליחה, קדימה. שלא... יאללה, הייתי, מה קיצצו אותך? קארו ארמטו. מה יש לו כובע? כל הסקוואט עוזים. אחרי שופיע הסקוואט לידר. עמק. טוב, בוא נתחיל בארגו ונגן על זה כמה שיותר. Ouais, moi tout le temps.
Yeah.